בפינת המשפט שלנו. ערב טוב לעורך הדין אמיר מלצר. ערב מצוין. אז בשבועות האחרונים הארץ עוסקת לא מעט באנשים שמבקשים לחיות כאן בכבוד. הערב אנחנו מבקשים לדבר דווקא על אלו שמבקשים למות בכבוד. כן. הרבה מהצופים שלנו לא יודעים שמדינת ישראל יש חוק החולה למות, החולה הנוטה למות, כן. וגם את, על פי חוק זכויות החולה, יש טופס שנקרא טופס 16, שבו אני יכול למלות את מבוקשי לקראת אם וכאשר יבוא יומי למות ואני חולה סופני, ויש לי אפשרות לבחור, לא לחבר אותי למכונות משמרות חיים. אז נעשה רגע סדר, כי לא מדובר בבקשה מהרופאים לסייע בהתאבדות, אלא במקרים שבהם החולה מאבד מהתפקודים שלו, נכון? נכון. יש, החוק אומר, החוק מדבר על כך שבמידה ויש תעודה רפואית שאומרת שחולה צפוי למות בתוך 6 חודשים, הוא נכנס לקטגוריה של אדם שיכול לבקש שיבוא הזמן שהוא יצטרך להיות מחובר למכשירים מערכי חיים, לא לחבר אותו ולאפשר לטבע לעשות את שלו ולמות בכבוד, מאשר להיות מחובר למכונות ופשוט להירכב ולסבול. כן, זה עלה לאחרונה לכותרות בעקבות הבחירה של עדי תלמור, השדרן המוכר שנאלץ לנסוע לאחת ממדינות אירופה כדי למלא את מבוקשו. נכון, ההבדל הוא שעדי תלמור ז"ל בחר שיתערבו באופן אקטיבי ויסיימו את חייו באמצעות רופא. מדינת ישראל הדבר אסור בתכלית האיסור. אנחנו במדינה מאפשרים, החוק מאפשר, גם על פי חוק כבוד האדם וחירותו, לאפשר לחולים לא להיות מחוברים למכשירים מערכי חיים. עכשיו, יש לא מעט מקרים שבהם, לא מעט אנשים שבעצם יודעים מראש בעודם מפוקחים שהם אינם מעוניינים להגיע למצבים כאלה שהם מחוברים למכונות הנשמה, או בוא נגיד מעריכים את חייהם באופן מלאכותי. מה צריך אדם כזה לעשות כדי להבטיח שבקשתו תתמלא? קמה עמותה בשם לילך, מדינת ישראל, שהיא עוזרת לנו למלות את כל הטופסולוגיה מראש, ואנחנו מצטדים, כמו שיש לנו תעודה של עדי, שאנחנו מבקשים לתרום את איברנו, יש תעודה של לילך שאומרת שאותו אדם שנושא תעודה חתם על כל המסמכים כפי שהחוק דורש, ולא לחבר אותו למכונות, מכיוון שבמידה ויחברו אותי למכונות אין אפשרות לאחר מכן לנתק אותי. הבחירה שלי עוד לפני שמחברים אותי, פשוט שלא יחברו אותי ויתנו לטבע לעשות את שלו. במקרה כזה באמת הבחירה תהיה בידיו של החולה. תודה רבה. ואז גם אנחנו נוכל לייצר יותר איברים לתרומה.